כמו שאתם יכולים לראות עכשיו את העיר העתיקה ואת משפחת דוד בהרכב מצומצם. אנחנו הולכים עכשיו להשבעה. אנחנו כבר כמעט ממש בכותל. אנחנו כבר נמצאים ברחבת הכותל. כמו שאתם רואים, הטקס עדיין לא התחיל. אנחנו רואים עכשיו את אילן שהגיע, אנחנו עכשיו לא רואים אותו כי הוא מטושטש. תסתכל אליו. למה אתה מצלם אותי כזה קרוב? אתה רוצה להיכנס לוורידים? חכה. קהל נכבד, ערב טוב, אבקש את תשומת לבכם למספר שניות. קהל נכבד, שלום רב. חבר'ה, בבקשה לי. רובי, מתחיל? המסדר לפי פלוגות הסתדר. קדימה, צעד.
הצנחנים משחררי ירושלים, ולקריאת היזכור, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. כן, כן. לכם בוא לכם נתתי, כאשר דיברתי אל משה. מהמדבר והלבנון הזה, ולתת להם, רק חזק ואמץ מאוד, לשמור לעשות ככל התורה, אשר ציווך משה עבדו. מסדר, דום. לדבר סגן הרב הפיקודי, המסדר יעבור לנוח. עמוד, נוח. חיילים יקרים, טירוני הצנחנים, בחרדת קודש ניצבים אנו נוכח האתר המקודש ביותר לעם היהודי, ונשבעים אנו אמונים לאומה ולצבאנו צבא ההגנה לישראל. על אתר קדוש וייחודי זה כבר אמרו חכמינו מהולדש, וכשליבם פועם בקרבם עושים אותו הצנחנים עד לשבועתם. אתם החיילים, בני העיר והכפר, בני הקיבוצים והישיבות, כולכם יחד התאחדתם כדי להוות את אגרוף המחץ של צבאנו וללכת לפני המחנה. משה רבינו את הנשק ובצידו את התנ"ך, הרי הם הביטויים לכוח הפיזי ולעוצמה הרוחנית תרבותית המיוחדת לעמנו, עם הספר ועתיק היומין. חיילים יקרים, היו נא נאמנים למורשת הצנחנים שידע לשלב את מורשת ישראל עתיקת היומין ועיצבה את מוסר הלוחם היהודי לדורותיו. דוד. עזאי בלב שמו נברא אדון עולם השם עליו כתב כל עצמו נברא לעת נסע בחצו כל הזי מלא שמו נברא מחר יקרות לכל לבדו ילך תורה וכל יד אמו ובו יהיה ותפרה אדון עולם השם עליו כתב כל עצמו נברא לעת נסע בובל ותפרה הוא עובד ותהיה ותמלה ותרקו יציר ותפרה אדון עולם השם עליו כתב כל עצמו נברא לעת כל הכבוד. אורן. השלישי בסוף לדוד. נשבע ומתחייב בצדקי לשמור אמונים למדינת ישראל, לחוקתה ולשלטונותיה המוסמכים, לקבל על עצמי ללא תנאי וללא סייג עול משמעתו של צבא הגנה לישראל, לציית לכל הפקודות וההוראות הניתנות על ידי המפקדים המוסמכים ולהקדיש כל כוחותיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת ולחירות ישראל. אני נשבע! המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המפקד וצבת הצנחנים, המסדר יעבור לנוח. עמוד, נוח. מצטרפים מכם היום למשפחת הצנחנים ונשבעים אמונים לצה"ל. התנדבתם לשרת במשפחה מפוארת, משפחת לוחמים שחרתה על דגלה את החתירה למצוינות, ליוזמה, אחוות הלוחמים, דוגמה אישית והתנדבות לכל משימה. התנדבתם לחטיבה שטבעה בה פנימה ובצה"ל כולו את המושג אחריי. מונחים וערכים כמו דבקות במשימה, חתירה למגע, תובענות חסרת פשרות, פיח במלחמת ששת הימים, החווה הסינית, רמת הגולן,
הנחיתה באוואלי והגעה ראשונים לכביש ביירות דמשק במלחמת לבנון, ודרך עשרות רבות של מבצעים עלומים בין המלחמות, מטריפולי וביירות בצפון ועד אוגנדה בקצה אפריקה. הצטרפתם היום לחטיבה כדי להיות חלק ממסורת מפוארת זו, כדי לעשות אותה. נמצאים אנו היום בתחילתו של תהליך שאולי יביא לאזורנו את השלום שכולנו כה רוצים בו. אין לי ספק כי איכותנו, צה"ל בכלל ובתוכו חטיבת הצנחנים על יחידותיה, דריכותנו וכושרנו המבצעי לפעול בכל תנאי ומצב, ואיכותנו כלוחמים מהווים ויהוו בעתיד משענת בטוחה לכל מהלך שיבחר. לכן נעשה הכל כדי שאתם ובניכם תהיו גאים במסלול שבחרו הבנים. לוחמי החטיבה הצעירים, עושים אתם היום צעדים ראשונים במסע ארוך, כל כוחות, גוף ונפש. אני בטוח בהצלחתכם וגאה בכם על הדרך שבחרתם. עלו והצליחו. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. דבר המפקד, אלוף פיקוד המרכז, האלוף נחמיה תמרי. את המלאכה ברוח המסורת ארוכת השנים של הצנחנים. לכם בני המשפחה שטיפחתם את ילדיכם מהניחה בראש, מתבוננים אתם בהם ולבכם מתמלא בגאווה מוצקת. אנו מצידנו נעשה כל אשר לאל ידינו לשמור על שלומם של בניכם. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר יחטיף את נשקו. אחטיף, שק. לשירת התקווה, המסדר ידגל את נשקו. דגל, שק. המסדר יחטיף את נשקו. אחטיף, שק. לשחרור אלוף פיקוד המרכז, המסדר ידגל את נשקו. דגל, שק. תם הטקס, המפקד. המסדר יחטיף את נשקו. אחטיף, שק. קצינים חופשיים. יאללה, אל תעזוב. מה קרה? תעלה?
תלכו אחורה. איפה הנשק שלי? איפה הנשק שלי? אילן, קח את המצלמה. יש לי, אני הולך לקחת את המצלמה. בואו נמצא איזה מקום. בואו נמצא כבר איזה מקום, יאללה. אז מתי? שלישי, רביעי, חמישי, שבת. מה? מתי? שבוע הבא. אמרו החבר שלך אמר לי השבוע תצא. מה לא? קיבלת צ'ופר? לא יודע מי, אמר לי קיבלת מספר חיים. אני איך אמצא לך את הימים שלי עכשיו? למה? דוד, תעזוב עכשיו את הנשק, בוא נלך מפה. בסדר, רגע, אני צריך לקחת את המחסנית. איפה המחסנית? כחול שחור. למה אתם שולחים פה את זה? של מי המחסנית? אין צורבת. תביא איזה בלילה. אם אין איזה שם זה שלי, אם אין איזה שם זה שלי. גם אצלי אין שם. יש לך אחת ביד כבר. איפה הצולבת הכחול שחור? שרון? תפסיק כבר לצלם. בוא דוד, בוא למעלה. חייל, בזבז. אני אראה לך. אני ארים אותך. שם פה, אבנים נראה לי. אז מתי אתה יוצא הביתה? שבת אתה לא יוצא. למה שבת אתה לא יוצא? שתיים יצאו במחר השנה. איך אתה נראה? אמרו לי תעשו אבל. רגע, אני לא יוצא. ניצח. אני רוצה לסיים את זה. איפה הפלש? איך היה? 10. אחרי זה הייתי צריך לצאת הביתה. ולא יצאתי. ואחרי שבוע כבר הספקתי לקבל את זה, סבל את הגז. יצאתי הביתה עם שתי סמנים. נו, ומה? זה היה שבוע גיהנום. הלכנו כל היום 10 קילומטרים, ולא ישנו בלילה, אכלנו מלא קרב, וישנו בתוך שוחות שחפרנו במעדר. בוא אצלי! אומר לך, הריח של הבקו"ם פה כל כך חזק, יש לי סחרחורת. מתרמים בעשה ידי אמי להתפאר. תתת עליך. זוז רגע. אפילו קובה יש לך פה. האמת, הגעתי מערת הגולן 4 שעות באוטובוס. הוא ספר לכם, ראיתי אותו, הוא בא כזה מהשער. כן, אמר לו, בתוך המנהרה. ראיתי אותו. תפסתי אותך, כל כך הרבה אנשים, כולם דומים. רונן, בצד. כן. יופי. ראיתם את זה? אחד שתלך על זה? אחד שתלך אחד מהמחלקה שם. דוד. לא עדיין. נכון, ישר עם מלאכתו של הצלם. נכון. קובה. עד שהלכנו לישון אותו לילה. היו אותנו בבוקר מוקדם. דוד, לבד. תעמדו, קום. דוד. אתה אמרת את זה לארגונה, תן להם מדהים. עכשיו תצלם אותי ודאוד, וקווטי. מה, אני לא צילמתי. בסדר, יש לנו עוד מספיק תמונות. יש מספיק בידם. רגע, רוצה לה... לכל הגוף. זהו.
מה, שלא מצלם. מצלם. באמת תודה רבה לך. תראי, מי ש... למה? לא, אני ראיתי את הפעם. למה? זמנים. הם צעקו פה. 890. לא, זה ההבדל. יש כ-890 שהם צועקים, הם צורכים. עכשיו אתה רוצה קפה? אתה חייב לשתות. אתה אין לי חייב לשתות. שלום, אתה יכול לעשות לי תה עם לילה? זה לשלח, לקחתי עוד מחר חבילות. מה שלך? ואז פתאום לפני... למה שלא תצלם אותי ואת אבא? כל השינה. אתה צריך משהו? בעצם יש לכם קצת איזה כסף. לא, כסף, הלו. מה? צריך כסף. כמה כסף? זה 15 שקל, 10 שקל. ב-10 על האוטובוס בהקשב. שמור עליו. אמרת באוטובוס, למה אתה אומר בעצמך? באוטובוס בהקשב. 10 זה עוד רבע שעה. זה תיקח. נו, וזה הליכה ולהסתדר ולהיות מוכנים לפני. אז אנחנו נראה אותך ביום שלישי? בדיוק. ביום שישי אתה... זהו, בכל מקרה... לא, זה תזכורת, יש לך לילה מגיע. זה שאני אעשה עכשיו פאק או לא, זה כבר לא משנה, זה כבר עשינו הרבה. לא אמרתי כלום. אני חוזר יום שלישי, לא? אמא, די! נשבור את זה. יאללה, אריה. אני לא יכול לכבד את המצלמה. עכשיו אני מקליט. למה אתה מקליט? תן לי להקליט פעם, מה? רק כשאתה נוגע בכפתור זה הפלאש והמצלמה. דור. איך לו גם ללחוץ פעם? טוב, אז אנחנו עכשיו נפרדנו מדוד. הוא חזר לאוטובוס כי נשארו לו רק 7 דקות. אנחנו עומדים עכשיו לנסוע הביתה. וזהו, כמו שאתם רואים, הסתיים הטקס והיה מאוד נחמד. להתראות. עכשיו הם כנראה בשלב השיא של המסע. אתה מאמין שהוא יצליח לעשות את זה בלי להישבר? אין כל ספק. מאוד איך אני מאמין. אתה מאמין בדוד? כי אני מכיר אותו. הוא מה? מול הטלוויזיה. הוא לא ישבר ולא יתמוטט, ולהפך, הוא עוד יסחוב אנשים. רונן, אתה משווה את המסע כומתה הזה למסע בפיינה? לא, אין מה להשוות. בפיינה, אם היו עושים את זה ביום אחד, אני לא מאמין שאפשר לעשות את זה. אין סיכוי. הדרגת קושי הייתה גבוהה, להרבה. בטח מאוד גאה בבן שלך. מאוד מאוד. אני מאוד גאה ואופטימית שהכל יהיה כמו שצריך. גם היה לי מסע. מתי? באיזה שנה? 58. נו. והגעתי, לא מספיק שהגעתי, אבל לא לבד, סחבתי עוד בשביל. יפה. אז היסוד שלנו ממש חזק. התפוח לא נופל להרחק בעץ, ליד התפוח. ממש צנוע. מה?
עוד חצי שעה? עכשיו חזר הג'יפ. לא יכול אוטובוס. לא, לא, לא אוטובוס. קילומטר, הוא רוצים שהם ירוצו. כל הכבוד. זה יוסף! איך אתה מרגיש? אנחנו מעריכים אותך מאוד. אתה מרגיש טוב? איך היה? רגע, קשה. כל סרט אתה אומר לו עכשיו, אז מתי? איזה חיוך! דוד, כמה קילומטר היה? בסביבות ה-90. 90 קילומטר? ואיך יש לך עוד כוח ללכת? די, די! אנחנו צריכים לצאת כל הפלוגה ביחד, לעשות את האקט לסיום ולפתור פלוגה, אתה מבין? אתה יודע מה אחרונים? כמו שאמרתם, הוא עם ההורים, מבקשים לו להפריע כרגע. נו, את מתרגשת? מאוד, מאוד מתרגשת. אני מתרגש גם בשבילהם. שסוף סוף הגיעו. ועדיין כולם לגוש! תקשיב כולם לפה. מה? אבל אתה נראה טוב. כולם בהשאלה שקט. רואים, אם אפשר בבקשה לפנות כאן שפחה. אבל יעלה לגשת. יאללה.
לא בכיף שלי. יאללה, איפה שני? כמה קילומטר עשיתם? יש ספירה של 7 קילומטר. הנה, אתה לא רואה אותי שם? איפה? עכשיו. איזשהו כנראה להתאמץ לו. כולם ידעו שכשבוע ישורה לפני הקודם. בוא יובל, מני, בוא שמאלה. דוד! דודו! מה אתם מפריעים? מה בסדר? כולם אומרים לי בסדר והם פה. איזה חמודים. שמחת, אם את אומרת 8 זה 93. תפתח על אוטובוס וישראל לקחת את זה במקום. תאמיני לי, אחרי הפאק שעשו להם מגיע להם. אני יודעת שהם כל כך דיברו על המצב שבעצם אוויר פה, באמצע. כן, זה שעתיים סתם לזהות מי הוא לחייך, שנדע. שאולי, נצאת גם בתוך פינאלית עמותה, ראית? סיימתם את מסע הקבוצה. למדתם הרבה בשביל להכניס את הקבוצה הזאת, ושזה בסדר. אני מקווה שכל אחד מכם יהפוך את הקבוצה לראשו. אף
יכבד מה שיש לו על הראש ויתנהג בהתאם. רוצה לבוא להקשיב. פנים למסע כניסה. כן, פלוגתי, רעיון בנפלא. וואו! תבוא להקשיב. תקשיב. בורדו, לא אדום. פעם אדום, פעם בורדו. מה אמרתי לך? צילמת? יופי. איזה צבעים ממציאים. גילי, מה עם ה... שלום. נו, יפה, תוציא את זה עכשיו. ברגעים אלו ממש. דוד, תסתובב אחורה. אחורה. תסתובב אחורה, תסתכל מה יש לה ביד. מנסים הכל עלינו. ואסור לשים את זה. אבל אחר כך הולכים ביתי. אחר כך. תסתובב. אין אחר כך, דוד. זה או עכשיו או אף פעם. נראה? רגע. תסתובב לפה, נראה מה קיבלת. כל הכבוד. זה הבן שלי, הבן שלו יצחק. מתנה יפה מאוד. זה בעלה של בדודה שלו. מחקתי. כן. הנה שם, אבל עכשיו אתם תגידו להם שהם אחר כך יהיה לנו משהו לאכול? זה האזור שנקרא נקרא. אותה קרואה כבר.
הנה, עכשיו איפה הוא? לא היה לי אף אחד אצלי, כלום. תראי את המצלמה גדולה. מה? זה רחוק מדי, לא? גם פה אתם את השמאל. תשתדל להתעלם מאיתנו. אבא, אתה רוצה להצטרף אליהם להתעמלות? עוד מעט. לא תיפול רוחו, לא מבחינה פיזית. הוא עומד לצלם אותם. ולא מבחינה רוחנית. מה שאני אמרתי יפה. אבל לא רק הוא, כולם. אמר אותו, אני... תגיד שאנחנו פספוסים, לא? דבר. מה אתה רוצה שאני אגיד? זה היה לך קשה? היה קשה. עכשיו אתה מרגיש את השרירים דפוסים עוד? יש השקעה. דוד? אה? אתה מרגיש קרוע או שאתה יכול לעשות עוד איזה 10 קילומטר? לא יכול לעשות. המקלים והלונקות. היה לכם בחלק מהמסע גם אלונקות, תגיד? לא. בכלל? זה מזל שלא היה. יחידה סודית. זה אחרי הנחה. על אלונקות, הייתי יכול לדבר איתך עכשיו. איך אני דיברתי? מגיע אלינו... איפה? יש שומר עליהם, ומ-55 עד 40 ואת התא חוקיים יש קבוצה והורים. קבוצה יישארו. כלב שטחש. אתם עושים לי... מה אמר לך המפקד? מיותר. זה מיותר? זה לא מיותר? לא לובשים... לא. בסדר, אז תצא לגמלאות. תדעו פה את הציודים, עזבו את האוכל. עזבו את האוכל, תדעו את הציודים. חבר'ה, כל אחד שיקח טרפו אצלו. מה יהיה? דוד, תביא שלוק. אין נשאר לשמוע. דוד, תגיד, אתה רעב קצת? הרבה? הבאנו 2 עופות צלויים. איפה כולם? צלויים. מה יותר מדי? אתה חושב שרק אתה רעב? גם אנחנו רעבים. אתם יכולים לראות את המסעדה שנפתחה. מרגיש עוד איפה אתם מרגישים? פה יש לי שלך, הייתי קשר, הייתי קשר. כל הזמן? כל המסע? חלק מהמסע לקחתי גם זה. הרגליים זה הדבר המרכזי. אל תוציאו את הבקבוקים בחוץ, אבא, תכניס אותם בפנים. תישאר קר. מה קרה? זה מהאפוד והקשר. נו, נהיה לך צבתוך בבטן? שהחולצה מתערבבת. מבקש מזילים מהחובש, דוד.
מציבים מהחובש. לא, זה אחר. זה יעבור לו. לא נעבור לשם? עיר הלבנה. איפה הביא את הגדול הזה? הביא לדוד. הנה, גם דוד יש עוד. איפה הפתחן? לא, שמתי לו... יש לנו בתפריט אורז אדום. מה שמת לו? עוף תלוי. אין מה. לא, היה מקומות 5. סיימת אותם? יצאו טוב. טעים. טעים לך העוף? כמה זמן לא אכלת? כמעט 24 שעות. יואו. ואיך העוף הזה עכשיו? טוב מאוד. זה ממש, אתה מבין? ממש הדבר הכי שייך, זה לשתות מים. אחרי מאמצים קשים, אני רואה שיש גם מישהו שמצלם אותי. נו, איך היה? היה לי קשה, רצתי ממקום למקום, רצתי בערך 90 קילומטר. איך בוחרים את הקשר? לא 90, אבל זה לא היה כל כך קל. ריצות ממקום למקום, בשמש. וגם ציפייה ממושכת. וחוץ מזה, דוד, אתה לא מעריך את זה שאני רצתי כל הדרך בשבילך? שצילמתי? מעריך. אז למה אתה אמרת לי אל תצלם כל כך הרבה? לא, רציתי שסיימת, אל תצלים, בחייך, הוא כבר כמעט מקולקל ההוא. עכשיו? לא מהיום, לא מאתמול. תגיד, אתה קנית היום פיתה? כן. אבל כבר לא עושה את זה. בוא נראה, אתה היית בשלוש שבעה בפרק, והיה בהם רק 4 שעות. סיימתי שאני מסתובב באוויר, הם לא מאמינים שזה כל כך הרבה זמן. סיימתי בתקלה שלי. אתה לריצה. עכשיו, נו, ו? אני כולי נרגשת ואני שמחתי בשמחתו שבאמת כבר הגיע. ברשמיות. לא, מה זה רשמיות? זה לא רשמיות, אני אימא, מדברת כך. שמחתי בשמחתו ובשמחתי. וזהו, מה יש לי להגיד? מעקם לה את הגרון. אתה רוצה לרעיון או שאתה... הוא מסתובב אחריי. סתם שיהיה יותר מעניין. זהו, שיהיה... לבריאות. כמה אף שהייתה... תודה. אתה רוצה פה? למה? טוב, תה יעביר לך... על מה אתה מסתכל? נכון. עכשיו תנוח קצת, שתה תה. תנוח קצת. תנוח, תשתה תה, בסך הכל 24 דקות. מה עוד 24 דקות? לא, אבל אתה יודע, זה נגד צמא. מה הם יעשו לך? ישאירו אותך שבת בגלל שהיית עם ההורים עוד 2 דקות? בטח. צריך לנצל את הצבא עד הסוף. הנה, זה אתה לא רוצה? איך הייתה התימניה הזאת שאמרה לה, הייתה איזה זקנה, אז השר אמר לה, נו, אנשים אתם מפריעים, אז היא אומרת לה, אתה מפריע! באמת? אתה מפריע, היא צועקת לו. אני אזרוק עליך אבן בראש. היא אמרה לו? כן. לא נכון. ראית את הרס"ר הרעי? גייס בוג, כולה, זאת אומרת בנים שלי, מה זה כולה? תגיד לך שאתה יכול ללכת עם הקבוצה הזאתי? אני הולך איתם. תלם אותך איתו, אריה, תלם אותי איתו. איפה מצליח? Any wise words? לא, השתגעת. כמה זמן?